סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. שתי מיכאל. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה כולם רוצים שיהיה להם את זה, וכולם רוצים את אותו דבר פחות או יותר. כאילו הרעיון זה רעיון אקולוגי, רעיון שיתופי של איך מתנהלים. בהתחלה כשדיברנו, כשאני ואורי נפגשנו, דיברנו על שנעשה שוב, שיהיה כל אחד יהיה את המקצוע שלו, ואיכשהו תהיה במקום לתת כסף, אז יהיה מין מערכת כזו של מישהו עושה את העבודה הזאת, בתמורה עושים את העבודה הזאת, וכאילו יהיה את ה... למשל אני עושה תופרת, אני עושה מצבעות, וזה ישמור לי על הילדים תמורת כמה בגדים, והמורה אז יקבל תמורה ככה, וגם ממש מערכת של בעלי מקצוע שכל אחד נותן את שלו ומקבל לפי
זה לא חייב להיות כספי דווקא, זה יכול להיות נקודות כלשהם. לקבוצת אנשים, לפחות 20 משפחות, שנבנה יישוב של הכרת החיים האמיתיים, חיבור לאמת כמה שיותר. אתם בשלב עם תינוקות, זה לא קל. נראה לי זה השלב לפני שהם מתחילים ליצור חברה, זה דווקא שלב טוב. שיהיה בית להם שם. היום צריך לעבור דרך כל כך הרבה ועדות, ובלגן, בממשלה, ואין לנו כוח לזה, אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים פשטות, חיות. יש אנשים כמו מיכאל שיש להם כוח לעשות את זה. אז יכול להיות שהם יארגנו משהו ואנחנו נבוא איתם, בשמחה, אבל אני אישית אין לי כוח לזה. אני לא איש של פוליטיקה, אני יכול לגדל את העיזים, לחלוב אותם, לגדל, לעבוד את האדמה. לקנות היום בית בארץ ישראל, זה יכול לעלות $1,000,000. איפה זה $1,000,000? זה לא מציאות, זה מציאות שלא קיימת, אנחנו רוצים קצת שטח, לחיות בשקט.